משהו נפל. אולי תראה מה זה? הרי זה נראה ממש כמו דובון קטן. אבל צבעו משונה כל כך. הבה נרחץ אותך וירד ממך הצבע המשונה. לא! לא! כל הגורים מפחדים מהמים. אבל אני אוהב אותך מאוד מאוד, ואינני רוצה להחליף אותך בשום דוב שבעולם. לא בלבן, ולא בשחור, לא באפור, ולא בחום. אולי ישנם דובים שהם גדולים יותר, אולי ישנם דובים שהם כחולים יותר, אולי ישנם דובים שפרוותם רכה, אבל אני